שלום, קוראים לי תום. היום נלמד לעשות מכלי יצירה פרפר, הסרטון הזה קוראים להכין דברים מכלי יצירה עם תום. בסדר? אז כן, בואו נתחיל לעשות פרפר. מתחילים מכנפיים. לוקחים דף כתום. בסדר? ומציירים 4.5 עיגולים. בסדר? 4.5 עיגולים. אוקיי, אני מצייר. אני יודע שזה מאוד קצר לעשות, אבל כן, נמשיך בקישוטים של הפרפר, של הכנפיים של הפרפר. נעשה עיגולים, שזה מאוד קל וקצר גם, ואני אדגיש את זה עם טוש. אני מראה לכם. הנה ככה זה נראה. אצלי. בסדר? אז נמשיך. נמשיך בקישוטים גם של הכנפיים של הפרפר. פרפר יפה, כן? וכן, עושים עיגול קטן בצד ימין על כל הכנפיים. עיגולים קטנים ועיגולים ענקיסטים בצד שמאל. בסדר, אני גם אדגיש. שאתם תראו, תראו איך יצא את זה. בסדר? אני אראה לכם. בסדר? מה נמשיך? גוף. בסדר? נמשיך בגוף. איזה צבע? צבע צהוב. כן, אבל את הכנפיים השניים נצבע גם. התכוונתי. שתי כנפיים נשאיר כתום ושתי כנפיים גם נצבע, בסדר? אבל אני אגיד לכם באיזה צבע, אבל עוד לא, אנחנו עוד לא בכנפיים. אנחנו נכתב בגוף. רגע, זה גוף צהוב. תיקחו דף צהוב בהיר, דף כזה, צהוב בהיר. הנה צהוב. טוב, אבל ילדים, כן, בוא נמשיך. נמשיך, כן, בגוף. נעשה אליפסה ארוכה. ושתי קווים על האליפסה. נצייר עיגול קטן, עיגולים קטנים בתוך האליפסה למעלה, ונצייר מתחת לעיגולים חצי עיגול שמראה למעלה. בסדר? ואז נעשה שתי מלפנים בצד ימין ובצד שמאל. אוקיי. ואז, וכן,
נהפוך את הקווים למלבנים. בסדר? מלבנים מרוקים. טוב. ומעל המלבנים נעשה עיגולים. שתי עיגולים. אז אנחנו ממשיכים. נמשיך בכנפיים. ניקח צבע אדום, טוש אדום, ונצבע שני כנפיים, אבל את העיגולים לא, בסדר? שני כנפיים נצבע באדום, ושתי כנפיים להשאיר בכתום. אני סיימתי. טוב, בסדר. אז ניקח צבע ירוק, ובכל ארבעת הכנפיים את העיגול הגדול נצבע בירוק. העיגול הגדול, ענקי, לא הבינוני ולא הקטן. בכל הכנפיים. לא רק בשתיים, בכל הכנפיים. את העיגול הגדול וירוק. ואז לוקחים את האור, ובכל הכנפיים צבעים בצהוב את העיגול הקטן. בסדר? ואז לוקחים, רגע אחת אני אקח את הסגול שלי, לוקחים טוש סגול, וצובעים את כל העיגולים הבינוניים, כן, צובעים את כל העיגולים הבינוניים, בארבעת הכנפיים, כל הכנפיים, בסדר? אז לוקחים... כן, לוקחים רגע אחת. לוקחים מספריים. לוקחים מספריים. וגוזרים את הכנפיים. את העיגולים לא גוזרים, טוב? רק את הכנפיים עצמם. את החצי עיגול שעשינו גוזרים. את העיגולים שבתוך החצי עיגול לא גוזרים. אז ממשיכים, דווקא לוקחים עוד פעם מספריים וגוזרים את הגוף של הפרפר. את המלבנים שעשינו בתוך הפרפר לא, גם לא לגזור. נגזור רק את הגוף של הפרפר, גם את המחושים שלו. התכוונתי הקווקבים שעשינו, המלבנים האלה. בסדר? תגזרו בעדינות כדי ש... כדי שתראו שלא גזרתם בטעות את המחושים. אז בינתיים אני אחכה לכם, טוב? עוד מעט אני אסיים, טוב? עוד אני אסיים, אני מחכה. ואני ממשיך. אני סיימתי. אז... אני... סיימתי. תהי לגזור, אבל אני אגזור עוד קצת. כן, נשאר משהו לי.
מסתבך לי פה המספרים. תיזהרו, רק תיזהרו עם המספרים. תבקשו מההורים שלא תיפקחו מהמספרים. תקשו את המוחשים מאוד בעד טוב. המוחשים הם יכולים לכתוב אותם כדי שנראה. אז כן. ניקח דבק. איפה הכנף הרביעית שלי? עוד רגע אני מביא את הכנף הרביעית שלי. זה הייתה מה? טוב, ניקח דבק. טוב, לי זה הדבק הזה. אז כן. ניקח דבק, ואז ניקח את הכנפיים הכתומים, נדביק אותם על הקווים, על המלבנים, על המלבנים הארוכים שעשינו, המלבנים שלמעלה, לא על המלבנים שלמטה, מלבקים. אני הדבקתי את הכנפיים הכתומים, הדבקתם? עכשיו את הכנפיים האדומים, להדביק, בסדר? כנפיים אדומים, בסדר? להדביק. אני גם מחכה לכם, גם כאן. זהו. אז עשינו פרפר, הדבקנו, גזרנו. וסיימנו עכשיו. אז ככה זה יצא מגניב, נכון? חמודי. פר חמודי יצא. נכון? אז להיום סיימנו. ויש עוד שתי פרקים. שזה להכין דברים מלגו עם תום, ולעשות דברים מאוכל עם תום. קוונתי, להכין דברים מאוכל עם תום. בסדר? אז ביי. תבקשו בעוד, בשתי פרקים שאמרתי לכם. ביי.